מפקדים וחיילים, חובה עלינו להיות מוכנים כל העת להמשך הלחימה. לא ננוח ולא נשקוט עד שנחזיר את החטופים, נשמיד את ארגון הטרור חמאס ונשיב את תושבי הצפון והדרום לבתיהם. לסיום, אבקש לאחל לנו ימים טובים של ביטחון, שלווה ואחדות. עד הניצחון. התרגיל החטיבתי הראשון, אותו סיימנו זה עתה, הוכיח את כשירותה של החטיבה ויחידותיה. התרגיל דמעה תרחישים אופרטיביים ובחן את יכולותיה המבצעיות של החטיבה לאור המשימה. כעת אנו חורטים על נס החטיבה את החובה למצוינות בהגנה לצד המוכנות להתקפה. מכאן ידעו אויבינו שאנו נחושים ומוכנים מתמיד להגן על הבית ובמידת הצורך לתקוף בעוצמה מול כל איום.